אנשי עסקים הם עובדים בעצימות מאוד מאוד גבוהה, ובלחצים מאוד מאוד גבוהים. וכשאנחנו נמצאים בלחץ מאוד מאוד גבוה, איפשהו הגוף שלנו מחזיק גם כן איזשהו מתח, והגוף שלנו לא בנוי להחזיק מתח כל כך גדול לאורך זמן. ואם אנחנו לא דואגים לעצמנו לאיזושהי טעינה עצמית, בסוף אנחנו הולכים ונחבים לאט לאט. אז הדברים שאני מלמד אנשים, אני אומר להם שכדאי להם לעשות, גם אני עושה את זה על עצמי כל יום. דבר שהוא מאוד מאוד פשוט, והוא ישים לכל אחד. זה קודם כל בבוקר לקום, במקום לקחת את הכוס קפה ולרוץ עכשיו עם הכוס קפה, לצאת לעבודה, זה לתת שעה אחת קודם כל לעצמכם, ולרשום הכרות תודה. הכרות תודה זה אחד הדברים הכי עוצמתיים שיש. עשו על זה מחקרים וראו שאנשים שרושמים לעצמם הכרות תודה, זה אנשים שהמערכת חיסון שלהם היא יותר טובה, הם הרבה יותר בריאים, רמות האושר שלהם הרבה יותר גדולות, הם הרבה יותר אפקטיביים בחיים, ובואו אני אגלה לכם עוד סוד קטן, האנשים הכי מצליחים בעולם עושים את הדבר הזה כל יום. אז אנחנו יכולים להכיר תודה על כל דבר בחיים שלנו, על זה שקמנו, על הבריאות שלנו, על הילדים שלנו, על העבודה שיש לנו. יש לנו כל כך הרבה דברים להכיר עליהם תודה. כשתתחילו לעשות את הדבר הזה, זה פשוט יטעין אתכם, יעלה לכם את האנרגיה, וממש אפשר לראות את ההבדל בין יום שאתם עושים את זה, לבין יום שאתם לא עושים את זה. זה פשוט הבדל עצום. אז אתם יודעים, אומרים שאלוהים נמצא בפרטים הקטנים, אז זה בדיוק ככה. הדברים הקטנים האלה, זה הדברים שעושים את השינוי הכי גדול.